בסוף התפרק, זה היה לא בריא, אבל היה מספק שהיית מחכה סוף היום לחבק. וזה נגמר אכזרי, זה נגמר לא יפה, אני מכין מארגן פעמיים קפה, אני לא מתעורר מאותו לילה איתך, כי נפרדנו וחזרנו כבר מלא פעמים, היית באה לי כמו שמש ויוצאת בגשמים, הייתי למטה שעות, חייגתי מהשיחות, מה שכתבת לי לא כתבו לי באלפי מנגינות, והלבד עמוק, לא זה לא אמיתי, עשית אותי משוגעת, תוסיפי גם חרדתי, וההורים שלי כואב להם לשמוע אותי, נדפק לאט לאט מאהבה. תגידי מה כבר לא ניסית כדי לשכוח אותך, התמונות הלכו לים והפרחים לפח, אני אהבתי אותך כמו שאיש לא אהב, אני מריח את כל הבגדים שלך עד עכשיו, יא לבד עמוק, לא זה לא אמיתי, עשית אותי משוגעת, תוסיפי גם חרדתי, וההורים שלי כואב להם לשמוע אותי, נדפק לאט לאט את בטח לא זוכרת את אותו יום שלישי נחלת בנימין לא אשכח, רצית לקנות שרשרת בדוכן שלי, לראשונה פגשתי בך, עיניים צבע תכלת, סיפרת את במקור מהדרום, עברת לגור בשנקין, יש לך תואר במינל ובלשון, איך נכנסת לחיי, חשפת את כל סודותיי כבר מאותו הערב, ביקשתי לפגוש את ההורים, אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה את עושה לי? בטח לא זוכרת את אותו יום שישי, את הרסת מזוודה ואמרת מרגיש לך כאן אחרת, ואת חוזרת לשכונה שבה גדל, ואיך את לא מבינה, בקת אותי לפינה, אין לי ברירה אחרת, אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה את עושה לי? מה את עושה לי? הלכת וחזרת, אתה אחוז בשיגעון, אתה תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה היא עושה לך? מה היא עושה לך? דיברנו על חתונה, אני רציתי אולם בבת ים ואת רצית באר שבע, כל כך רציתי, אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, אז הלכתי וחזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה את עושה לי? מה את עושה
תגיד לי מה אתה עושה, אתה שקוף לי תחסן, נסיך יש ריח של שרוף מהפרפרים שלך בחזה. אני בת 20, 27 ואתה לא מספיק מנסה, כל הקלפים שלך אצלי אולי כי אתה לא סותם, אתה אימפולסיבי ורגיש, בגלל זה אתה רווק, אתה כמוני, אין לך כוח לשחק את המשחק, אתה נורא שלם מטורפת שתסיר את האבק שהצטבר לך בלב המצולק. תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, תעיר לי יותר, יש לי חוסר גדול בראש, תהיה את החסר, שנה את עצמי פתאום כל כך מהר, בשביל מה לחבר? תפסיק לשיר לי, תדבר, נגנו לי במיליון בתים ותחבק אותי יותר, אני מוקפת בין אוכלים, זה או לקחת אותי הביתה או לקחת לי שירים, נכתוב אותם הולך, אל תביא לי עצבים בעיניים היפות, חיים עברו מלא גופות, שלי מזויפות שלא תקרן אלופות ולספר אותי. אז תעשה לי טובה ותשבור לי את הלב, אני אכתוב לך שיר, אני צריכה מתנדב, מה אתה משחק אותה, אתה רעב לכאב לפרחת. תעשה לי טובה, תעיר לי יותר, יש לי חוסר גדול בראש, כי אתה חסר, שנה את עצמי פתאום כל כך מהר, למה לחבר? חושב שאתה שונה, תתקרב, נספר לך מה אתה. בוא תיקח לי שירים ותשאל לי אם הגעתי הביתה. תגיד באיזה עולם תעריכתי יותר, כמה כסף צריך כדי לקרוא לך חבר, כמה קודש צריך כדי לא להסתמר ממה שהשם נתן. לבוא לטפס כדי שתתלהב, עד שמי אני צריכה להיות כדי שתתאהב, תאמץ תתקרב, כמה צביעות אני צריכה. שבר לי את הלב וכתבתי שירים לא היה מתנדב, פעמים אתה משחק אותו, אתה אוהב לכאב לפחד. תעשה לי טובה, תעיר לי יותר, יש לי חוסר גדול בראש, תדע שנה את עצמי פתאום כל כך מהר, למה לחבר? שלא תיפגע ותחשוב שאני פסיכופתית, אתה חומר מדיר לשירים, אתה כאב פוטנציאל. במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה, הלב שלה שרוף כבר 1000 פעם, אז בא לה עוד סיבוב, כי מה זה בשבילה? תגידי לי כמה אפשר לשקר, שכל הלבד הזה קצת ממכר, שני שותפים בדירה מרועטת מחיר מציאה, כדאי להנמיך ציפיות זה עוזר, זה לא שמחר קופירון יתקשר, שמה את המיני קצר ויוצאת לחפש נחמה. במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה, הלב שלה שרוף כבר 1000 פעם, אז בא לה עוד סיבוב, כי מה זה בשבילה? מה זה בשבילה?
כל האפליקציות, למה זה קשה לה לפתח אינטראקציות? היא אמרה אם יבוא שיבוא ואם לא אז מתי? דייט ראשון, דייט שני, דייט שלישי, כבר מזמן לא לוקחת אישי, היא עולה לכבישים וצורחת שירים על 200 במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה, לב שלה שרוף כבר 1000 פעם, אז בא לה עוד סיבוב, כי מה זה בשבילה? מה זה בשבילה? במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה, לב שלה שרוף כבר 1000 פעם, אז בא לה עוד סיבוב, כי מה זה בשבילה? מה זה בשבילה? Hola mamacita, venga señorita, כל היום אומר לי שאני רק שלך, la noche no miente, es tan evidente, איך אתה מגיע כשעולה הזריחה? Don't say you love me, you don't even know me, you don't wanna hurt me, you just want my body, papi no piense lo que será, disfruta de la noche y a la dura, na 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 na, na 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 na, tell me your lies and I don't reply, give me a reason, just why, no. Hola mamacita, venga señorita, כל היום אומר לי שאני רק שלך, la noche no miente, es tan evidente, איך אתה מגיע כשעולה הזריחה? אוי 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 כשעולה הזריחה, אוי אוי inside my mind, me say goodbye, you live inside my mind, it's summertime, you better do your crime, and hola mamacita, si me dejas papi yo te puedo enseñar, la noche no miente, איך אתה מגיע כשעולה הזריחה? Hola, mamacita. Bueno. We're sorry, the number you have dialed is not in service. Hola